אשרי האיש אשר לא הלך בעצת רשעים, ובדרך חטאים לא עמד, ובמושב לצים לא ישב כי אם בתורת אדוני חפצו, ובתורתו יגם יומם ולילם והים כעת שתול על פלגי מים אשר פיריו ייתן בעיתו ועלהו לא ייבול וכל אשר יעשה יצליח לוחן הרשעים כי אם כמוץ אשר תדפנו רוח על כן, לא יקומו רשעים במשפט, וחטאים בעדת צדיקים, כי יודע אדוני דרך צדיקים, ודרך רשעים תאבד.